איתכם באחר הצהרובים, מיד במשחקי הכיס. בצל הדיבורים על פשרה ברפורמה המשפטית, השקל מתחזק וזוהי היממה השנייה ברציפות מנגד המדינות המפותחות בעזרת צמיחה לישראל. הזינוק במחירי פירות הקיץ, מיד רעיון עם משרד החקלאות, שם אומרים, הפירות לא יקרים. מבצע ילד חינם, בעקבות גל ביטולי הטיסות של הישראלים, החברות מציעות מבצעים יוצאי דופן, אנחנו בדקנו. כמה זה יעלה לכם והאם זה משתלם? לקראת סוף שבוע שרבי, האם שוב יהיו הפסקות חשמל? מיד איך נערכים בעלי הרכב החשמלי שתלויים במכונות הטעינה? וגם, לאן לא צריך לתכנן רילוקיישן? הרשימה המלאה של הערים היקרות בעולם תכף אצלנו. משחקי הכיס, אנחנו מתחילים. שוב שלום לכם, ארגון המדינות המפותחות, ה-OECD, מפרסם היום הזהרה. הצמיחה של ישראל תעמוד על פחות ממה שציפו. דנה ירקצי, שלום לך, את מצטרפת אלינו בעניין הזה. והרפורמה קשורה קשר הדוק להזהרה. כן, ממש ככה. אז היום בצל נסיעתו של שר האוצר בצלאל סמוטריץ' של כנס התחזיות הכלכליות של ה-OECD, היום הארגון מפרסם את התחזית החצי שנתית שלו, שם הוא מדבר על ירידה בצמיחה של ישראל בשנת 2023, ירידה של 0.1%, 2.9% לעומת התחזית שקדמה לה בחודש אפריל. גם ב-2024 מורידים את תחזית הצמיחה גם ב0.1%, וזה כמובן מתקשר גם לרפורמה המשפטית. הם כמובן מתייחסים למתחים הפוליטיים הפנימיים בישראל ואומרים שאם הם ימשיכו ויחריפו, זה כמובן ישפיע על הסיכונים הכלכליים של ישראל. הם כמובן גם מדברים על עליית האינפלציה שתשפיע על הצריכה הישראלית, תפגע בייצוא הישראלי, אלו היבטים כלכליים, אבל כאשר מתייחסים לרפורמה עצמה, אז שוב אין מנוס מלהזהיר מפני המשך החרפת הסיכונים על כלכלת ישראל. ומנגד, דנה, אנחנו רואים שמאז שיש הצהרות על פשרה, רפורמה, השקל מתחיל להתחזק. נכון, אז אנחנו כבר ביומיים של ירידות של הדולר, ממש ירידה משמעותית מ3.75 שקלים. אנחנו כבר עומדים על 3.65 שקלים. בשווקים, לשווקים יש שתי הערכות. הערכה הראשונה היא כמובן ההיבט הפוליטי, המחשבה שאולי הצדדים יגיעו להסכמות בכל מה שקשור לוועדה לבחירת שופטים, שזה כמובן גם יתאים לאופוזיציה. אז כאן הספקולנטים יש להם צפירה הרגעה בהיבט הזה. ההיבט השני, שאנחנו בתחילתו של חודש קלנדרי, זה חודש של היצואנים, יש להם היצע של מתח, הם צריכים לשלם מיסים, צריכים לשלם משכורות, ושתי הסיבות הללו קשורות אחת בשנייה. השאלה הנשאלת, האם אנחנו נראה כאן מגמה הולכת ונמשכת, או אולי אנחנו נראה את זה כירידה חד פעמית. זה כמובן תלוי בהמשך השיחות, בהתפתחויות הפוליטיות, בכל מה שקשור לרפורמת המשפט. תודה רבה לך, דנה ירקצי, ואני רוצה לומר בעניין הזה שלום ליואל נווה, לשעבר הכלכלן הראשי במשרד האוצר. שלום יואל. ערב טוב. אז אנחנו נראה עכשיו על המסך את הגרף של בנק ישראל, שהוא מראה תמונה מדהימה, הוא מראה את הקשר ממש בין הדיבורים על הרפורמה לבין המצב של השקל. כן, ודאי שאתה... יואל? כן, בהחלט. כן, אז מה שאנחנו רוצים, אנחנו רוצים לנסות להבין מה אנחנו רואים בעצם מבחינת הקשר בין השקל לבין מה שאנחנו רואים מהבחינה הזאת, ואיך זה ישפיע על הצריכה. אני חושב שבטווח הקצר השערים של השקל מול המטבעות מושפעים משורה של גורמים, וגם התבטאויות, בין אם הן קשורות להפיכה משטרית, או התבטאויות ביטחוניות שמדברות על הרעה במצב הביטחוני, ישפיעו בטווח הקצר על השקל ביחס לדולר או ביחס למטבעות אחרים, וכך גם הפוך. כלומר, אם ייראה אולי לחלק מהשחקנים בשוק שהמצב הפוליטי נרגע בישראל, אז אולי נראה את הדולר נחלש אל מול השקל, אבל אני חושב שהבעיה היא לא התנודתיות בטווח הקצר של השקל, אלא העובדה המצערת
שלכולם ברור שלאחר פעולות הממשלה בחצי שנה האחרונה, סיכון מדינת ישראל עלה באופן משמעותי, וההשלכות של הדבר הזה על השקעות זרות בישראל, לא רק בטווח הקצר, אלא גם בטווח הבינוני ואולי אפילו הארוך. והיום גם יוצאות המדינות המפותחות באיזושהי עזרה, עזרה בנוגע לצמיחה. מה אתה יכול לומר על זה? איך זה ישפיע? אז אין ספק שאנחנו נמצאים במצב כלכלי מאוד מורכב, והפעולות של הממשלה רק מוסיפות מורכבות לעניין הזה. אנחנו נמצאים בעולם, לפחות על דעת חלק משמעותי מהכלכלנים, על סיפור של מיתון בכלכלת ארצות הברית ומקומות אחרים בעולם, לאור העובדה שהאינפלציה עלתה באופן משמעותי, הריבית בכל העולם עלתה באופן משמעותי, והדבר הזה מעט את הפעילות הכלכלית. בנוסף לזה, ישראל ככלכלה פתוחה, נשענת על ייצוא, בעיקר של הייטק, יכולה לסבול אפילו יותר מירידה בביקושים העולמיים. זה השפיע על היקף הפעילות פה. ובנוסף לזה, יש לנו שני אלמנטים מיוחדים לישראל. אחד הוא המצב הביטחוני, שמלווה אותנו כבר הרבה שנים, והרעה במצב הביטחוני תשפיע גם כן. אבל גם חוסר הוודאות המוחלט שנוצר ברמה הפוליטית, ומעבר לטווח הקצר, אם תגיע פשרה כזאת או אחרת, אני חושב שמה שהוכח בחצי שנה האחרונה, הוא שברוב יחסית קטן בפרלמנט הישראלי, אפשר לשנות מן הקצה אל הקצה, לפחות תאורטית, את שיטת המשטר פה. זה אומר שישראל היא לא מדינה בהכרח יציבה כמו שחשבנו, וכשמשקיעים זרים מסתכלים על מדינת ישראל כיום, הם מסתכלים עליה בעין פחות טובה מה שראו בעבר, והדבר הזה ישפיע לאורך זמן על הכלכלה הישראלית, ויכול להחריף פתאום שאולי אנחנו עומדים בסיפור. ועוד עניין שאנחנו רואים, העניין האחרון שאנחנו רואים שוב בעזרה הזאת, גם אל העניין הזה מתייחס ה-OECD, אל הנושא הזה של השוק של התעסוקה, או עידוד אי התעסוקה במגזר החרדי, מדובר גם על פגיעה לטווח הרחוק שיכולה להיווצר מהנושא הזה. אז אין ספק, ה-OECD מלווה את כלכלת ישראל כבר הרבה מאוד שנים, מאז שהצטרפנו לארגון בתחילת שנות ה-2000, הוא מתייחס לנושאים האלה מדי שנה, ועד עכשיו הוא ראה באופן יחסית חיובי את פעולות הממשלה לאורך השנים, שמטרתם הייתה לעודד תעסוקה במגזרים שבהם השתתפו בכוח העבודה היא נמוכה, בין אם זה גברים חרדים ובין אם זה נשים במגזר הערבי, מתוך הבנה שככל שיותר אנשים משתתפים בכוח העבודה, כך פוטנציאל הצמיחה של המשק גדל. צריך לציין שבראייה הדמוגרפית אולי ארוכת הטווח, המשקל של האוכלוסייה החרדית הולך לגדול באופן משמעותי, כך שאם גברים חרדיים א' לא ישתתפו בכוח העבודה, או ישתתפו בכוח העבודה, אבל לא יהיו להם מיומנויות בסיסיות, לא ידעו אנגלית, מתמטיקה, כי הם לא לומדים לימודי ליבה, הדבר הזה ישפיע דרמטית על יכולת הצמיחה של המשק הישראלי בטווח הבינוני והארוך, ולכן העזרה הזאת של הפעולות האחרונות של הממשלה שפועלת בדיוק בכיוון הפוך למה שעשו הממשלות הקודמות, כולל ממשלותיו של נתניהו, היא חשובה, וזה באמת דגל, כרטיס צהוב, אם לא אדום, לפעולות הממשלה בעולם התעסוקה. יואל נווה, תודה רבה לך. ערב טוב. אנחנו לזינוק במחירי פירות הקיץ עכשיו. אם ביקרתם לאחרונה בסופר או בירקנייה, בוודאי שראיתם שהמחירים השנה גבוהים במיוחד, אז למה זה קורה? והאם יש סיכוי שהמחיר ירד? הכתבה של סיוון סיסאי. בזמן שגל ההתייקרויות רק מתעצם, מתברר שלא רק היבואניות והיצרניות הגדולות העלו מחירים. מחירי הפירות הקיץ זינקו בעשרות אחוזים, ואתם עומדים לשלם הרבה יותר בסופר או אצל הירקן. כך למשל, קילו אננס בתקופה מקבילה אשתקד עלה כ-15 שקלים, היום תצטרכו לשלם קרוב ל-20 שקלים. אבטיח שמחירו בשנה שעברה היה כ-8 שקלים, עולה היום כ-12 שקלים. ומה עם ענבים? בשנה שעברה עלה קילו ענבים ירוקים 30 שקלים, היום כבר מגיע ל-50 שקלים. אז למה זה קורה? ראשית, מזג האוויר, החורף השחון הביא לפגיעה בגידולים ולמחסור. אבל השאלה הגדולה היא, האם זה באמת מצדיק את המחירים הגבוהים? סיבה לכך היא החורף הקיצוני שעברנו, שהסתיים בסופה די רצינית באזור הערבה והנגב, שמשם בעצם קוטפים ומגיעים אלינו פירות הקיץ הראשונים,
בזכות האקלים החם. בינתיים ברשת מתארגנת מחאה שקוראת לא לרכוש פירות שעולים יותר מ-9 שקלים ו-90 אגורות לקילו. הסרטון שהחל את המחאה כבר זכה לעשרות אלפי צפיות. הייתי בשוק הקרמל וראיתי את המחיר הזה על קילו ענבים, לא פחות. זה לא רק הענבים כמובן, וזה גם לא רק בקרמל, אלו היו מחירים כמעט בכל מקום. העליתי פוסט וכמובן הרבה אנשים הגיבו בעצבים ובצדק. אנחנו חיים באחת המדינות היקרות בעולם המערבי. כך או כך, בזמן שמחירי המזון רק עולים, הציבור כנראה ימשיך לשלם, והרבה. ואיתנו בנושא הזה אורי צוקבר, סמנכ"ל מחקר כלכלה ואסטרטגיה במשרד החקלאות. שלום אורי. שלום וברכה. אז מנכ״ל המשרד שלך אמר היום שאנחנו סתם בכיינים, שבשורה התחתונה אין עלייה במחירי הפירות בישראל. אתה שותף לדעה הזו? מחירי הפירות בישראל הם מחירים טובים, הם שונים בתחילת עונה ובסוף עונה, ובמרכז העונה כשהכמויות הם בעיצומם, אז המחירים הם לא גבוהים. כמובן שיש שונות גדולה מאוד, אם קונים בחנויות נוחות, בכל מיני חנויות מיוחדות, אז המחירים יהיו יותר גבוהים, לפעמים גם זה איכויות יותר גבוהות, וברשתות השיווק, ברשתות הדיסקאונט, שהם 80% מהמחיר ברשתות, שם המחירים בדרך כלל הרבה יותר נמוכים. אבל תראה, אני רוצה להראות לך את זה, אנחנו גם ראינו את זה קצת בכתבה, אבל למשל קילו אננס, שעלה 15 שקלים לפני שנה, היום יעלה כמעט 20 שקלים, קנה לגבי קילו ענבים, בשנה שעברה 30 בערך, היום 50 בערך. הנה, אתה רואה את הנתונים. מחיר הממוצע של ענבים, חשוב מאוד להסתכל על המחירים הממוצעים, לא מחיר נקודתי בנקודה מסוימת. מחיר הממוצע של ענבים, למשל, היום הוא סביב ה-22-23 שקלים. אבל אלה פחות או יותר המחירים. אתה רואה שיש איזושהי עלייה מסוימת. יש מקום לדעתך להוזלה של מחיר? קודם כל, הצרכן תמיד צריך לקבל את המחירים המתאימים ביותר. אני לא אומר הזולים ביותר, כי יש גם עלויות ייצור ועלויות גידול, וצריך לתת לצרכן שיגיעו אליו כמויות של פרי וירק וגם במחירים מוגנים. עכשיו, מה שמגדלים אצלנו בכמות גדולה, בהיקף גדול, ויש שפע, אז גם המחירים הם בסדר גמור והם מחירים טובים. יש מוצרים כמו שהזכרת, אננס רובו מעל 80% הוא מיובא, זה בכלל כמעט ולא תלוי במחיר של המוצר הישראלי. אבל אם אנחנו מסתכלים על תפוח אדמה וגזר ואפרסק ומישמיש ושזיף, כל הפירות שהם בשפע ישראלי כאן בעונתם, לא בשבוע שבועיים הראשונים של תחילת העונה ולא בסוף עונה, בעונתם הם במחירים בהחלט, בהחלט טובים. ההשפעה של לכאורה העלייה הגבוהה במחירי פירות וירקות על מדד המחירים לצרכן היא 0.2% בעשר שנים. אבל תראה, ועדת יוקר המחיה שהתכנסה רק השבוע, כן דיברו שם על נתונים וכן דיברו שם על עלייה במחיר, ואז בא שר דיכטר וביקש לא לפגוע בחקלאים. אז לא נעים לי כל כך לשאול את השאלה הזאת, אבל אני בכל זאת אשאל, אולי כן. מי שאתם משרתים אותו זה פחות הציבור ויותר ציבור החקלאים? אנחנו קודם כל משרתים את הציבור. אנחנו ציבור, חקלאים ציבור, וכל צרכני מדינת ישראל הם הציבור. אנחנו חושבים שלאורך זמן, אם רוצים פירות וירקות זמינים ובמחירים טובים, אז צריך חקלאות ישראלית חזקה. ראינו לדוגמה את מחירים של המוצרים ש... רק מייבאים אותם כמעט. נגיד, שום, הורידו עליו את המכס וכל השום כמעט מיובא, מייבאים אותו ב-5 שקלים ומוכרים אותו לצרכן ב-25 שקלים. אז, וזה אפילו לא מוצר של מייצור מקומי. אז העלויות הגבוהות הן לא בכניסה בנמל ביבור והן לא בייצור של החקלאי. אז איפה הקשר פה? עלויות אחר כך נצברות לאורך השרשרת. זה לא קשל, אבל יש שרשרת של ערך, יש שרשרת של הספקה, שכל חלק בשרשרת מעלה עוד קצת את המחיר. החקלאים לדעתך מעלים את המחיר? החקלאים לא מעלים את המחיר, החקלאים מקבלים את המחיר שהשוק משלם אותו. החקלאים לא קובעים בעצמם את המחירים. אם הם יכולים לקבוע מחירים, הם יכולים אולי להרוויח קצת יותר. חקלאים הם לא מתעשרים משיווק פירות וירקות. אז הקמעונאים. הם חיים, הם בסדר. אני לא ברמיז, זה גם תלוי בעלויות ייצור, זה תלוי בהספקה. מה שבסוף קובע אם המחירים הם סבירים, זה שיש כמות. שיש כמות, המחיר יותר נמוך. ואם אנחנו נותנים יציבות לחקלאים, ויש להם אופק לטווח ארוך, שהם יודעים שהם יכולים לנטוע ולהגדיל מטעים, אז המחירים גם יהיו יותר נמוכים. אם כל הזמן הם יהיו בספק, כן ייכנס יבוא, לא ייכנס יבוא, יורידו מכס, לא יורידו מכס, אז החקלאים בסוף
יססו ולא ישקיעו ולא יגדילו את, את ההיקפים שלהם, ואז המחירים יהיו פעם גבוהים, פעם נמוכים, יחסר, לא יחסר. הגבינות לדוגמה, אנחנו תלויים בטורקיה היום ברמה של 40%. מספיק שהטורקים באפריל, בחודש אפריל, סגרו לרגע את היצוא. לא יצאו עגבניות למדינת ישראל. פתאום פה לא היו עגבניות בכיף מספיק. אבל אם היו כאן, במקום 40 אלף טון של עגבניות טורקיות, עוד 40 אלף טון עגבניות ישראליות, אז לא היה הדבר הזה, לא היה את, את השינויים האלה בכבויות. אורי צוקבר, תודה רבה לך. בהחלט, על, לפחות על ציבור אחד סינגרת, על ציבור החקלאים. תודה רבה לך. על כל הציבור אני מסנגר. תודה רבה. נצא עכשיו להפסקה קצרה, ואחריה, מבצע ילד בחינם. בעקבות גל ביטולי הטיסות של הישראלים, החברות מציעות מבצעים יוצאי דופן. בדקנו כמה זה יעלה לכם והאם זה משתלם. לקראת סוף שבוע שרבי, האם שוב יהיו הפסקות חשמל? מיד, איך נערכים בעלי הרכב החשמלי שתלויים במכונות הטעינה? וגם, מתכננים רילוקיישן? 10 הערים היקרות ביותר בעולם למעבר, באיזה מקום נמצא תל אביב? הפסקה קצרה, תכף חוזרים. תורג'מן משתחרר, תורג'מן בתוך הרבה, תורג'מן! הצוותו את עצמכם, תשפשפו את העיניים, שוק, הוא שורק! ישראל בחצי גמר אליפות העולם! איכות, רישרון ולב ענק! הישר לחלטינה של הספורט הישראלי. ישראל נגד אורוגוואי, מחר 8:30, בכאן 11 ובכאן בוקס. שלום כוכבה. ואתה ואלך, כל הפניות לגברת הכוכבת שווית יעברו דרכי. שלום וברכה. מי אדוני? פוקסיאנו, ייצוג אומנים, משפיעני ויוצרי תוכן בכל הפלטפורמות. הרי הוא יודיעך, כי מרגע זה, ואז שלא יקבלו כל דרישותינו, הגברת הכוכבת שווית לא תספק לך את הסחורה. לרבות ריבים, בטיחות, טריקים, פאצ'ו וקוצים. והוואנטות. קופה ראשית, מיד אחרי חדשות הערב. בכאן 11 ובכאן בוקס. משחקי הכיס בחסות. באמתי? טורקי. קוקר, מים מסוננים, רותחים, קרים ומוגזים. קוקר, הברז שעושה הכל. מי מעניק שירותי ייעוץ השקעות מ-50,000 שקלים? מי? הבינלאומי. בפארק עתידים בעצם יש הנהלה שמחבקת ועוטפת. פארק עתידים, תל אביב. משקפיים עד הבית. בדיקות ראייה והתאמת משקפיים בבית שלכם. כוכבית 3466. אמא שלי משפצת את חדר האמבט. אוללה, איזה יופי, ממש כמו בספה. אבל בספה הזה היא עלולה להחליק, בגלל מרצפות שלא נבדקו במכון התקנים. לרוב מוחלט מהישראלים חשוב שיהיה אישור מכון התקנים למכשירי חשמל, מוצרים לילדים, חומרי ניקוי ואביזרים לבית. אז בשביל השקט שלכם, לפני שאתם קונים, חפשו את האישור של מכון התקנים. הולכים על בטוח, מכון התקנים. ועכשיו אנחנו לחברות התעופה. השבוע פרסמנו כאן שגם בישראל וגם בארקיה מבטלים טיסות בגלל מחסור בביקוש. אז מתברר שיוקר המחיה כן משפיע עלינו בקיץ הזה. שרון עידן, שלום לך. שלום, שלום יפעת. אז בחברות התעופה רואים את המגמה ויוצאים במבצעים יוצאי דופן. נכון, וזה לא רק חברות התעופה, תראי, זה כל עולם התיירות, אנחנו גם נראה את זה עוד מעט במלונאות, בטיולים מאורגנים, בחברות הנסיעות. נאמר, הרקיעה שאנחנו רואים על המסך, ביטלה את הקו למדריד ביוני, קו שאמור היה להיות לוהט מאוד, והפך קריר במיוחד. ישראל, טיסות מאיסטנבול ואליה משדה התעופה ברמון, גם כרגע בוטל, ובעצם עכשיו אנחנו רואים את הצד השני. הצד השני הוא בעצם לא לבטל קווים, אלא לתת הנחות משמעותיות מאוד. אגב, יפעת, אם תחפשי למשל בשבוע הבא, אמצע יוני, טיסה בחברת לואו-קוסט, למשל, ללונדון, תגלי שיש לא מעט טיסות ב-150, 200, 250 שקלים אני לכיוון. אני מיד הולכת לעשות, להסתכל. כדאי לך, כדאי לך. אבל בוא תשתף אותה
לנו במבצעים האלה? אז זהו, אז יש לנו לא מעט מבצעים. קודם כל, למשל, ישראל מודיעה ממש בדקות האחרונות על כך שהיא יוצאת במבצעים לקווים החדשים שלה, למשל כמו בחניה ובקריטים. חברת אשת טורס, אחת החברות הגדולות שמתעסקות כמובן בתיירות במשק, יוצאת במבצע מאוד משמעותי. היא אומרת, לאור זה, וממש מציינים את זה בהודעה, שלאנשים יש פחות כסף, כולנו מרגישים את המחנק, אנחנו נותנים ילד חינם כמעט בכל הזמנה וכמעט לכל יד, כשמגיעה המשפחה, כלומר שני הורים ושני ילדים, אז ילד אחד גם יוכל לטוס בחינם וגם יוכל ליהנות בחדר המלון היותר גדול לצורך העניין בחינם. זה מאוד משמעותי, רק באיזה גיל מדובר, בעד איזה מדובר גיל מדובר? מדובר על ילדים מגיל שנתיים, הרי עד גיל שנתיים אנחנו לא משלמים אלא רק מיסים, ועד גיל 12 לפחות, ובחלק מהמלונות הם מדברים אפילו עד גיל 14. כלומר, זה בהחלט, בהחלט הטבע משמעותית, וצריך להסתכל בעצם, יפעת, הטבע הזאת היא באמת נורא מעניינת, וכדאי אולי ללכת עליה, אבל צריך להסתכל מעבר לזה ולהבין שאנחנו לא בעוד שנה רגילה. אנחנו תמיד מחנכים במרכאות כפולות, גם את הצופים שלנו, גם את המאזינים, להזמין כמה שיותר יותר מוקדם מראש. בדרך כלל זה באמת נורא משתלם. השנה הזאת שנה שבאמת הרבה זמן לא היינו בשקמותה, שבה מי שבעצם מחכה לרגע האחרון וכתוצאה מזה שיש עודף מטורף, וזה המספר, תכף אני אגיד לך מה המספר, כנראה במושבים בקיץ, אנשים יוכלו בהחלט למצוא טיסות למשל לאמצע יולי, ממש חודש קדימה, במחירים של פחות מ-100 דולר, כמה מושבים פנויים כנראה הולכים להיות בחופש הגדול, הערכות הן שבין 50 ל-60 אלף, זה מספר כמעט הייתי אומר חסר תקדים. אז אתה ממליץ בדקה ה-90. הפעם ובאופן יוצא דופן גם בדקה ה-90. תודה רבה לך, שרון עידן. תודה, איפה, תודה. נדבר על זה. בסוף השבוע צפוי לחזור החמסין, וייתכן שגם הפסקות החשמל. הנה מה שמנכ״ל חברת החשמל אמר רק היום. שעה 9 לא יהיה מחסור בחשמל. אז אם חילוני שהיה בנתק מחשמל, מקבל אותו בשעה 9, והוא עובר את כל השבת בצורה נאותה, ודתי שלא מחזירים אליו את השבת, מחזירים, כי הם היו מנותקים. מחזירים אליו את החשמל רגע לפני כניסת השבת, הוא בעצם הופך להיות חסר אונים כל השבת. ההחלטה שהתקבלה היא ההחלטה הראויה ביותר. אז על העמדה הזאת אפשר להתווכח, אבל אנחנו כאן בעניין התחזית בכבישים. בישראל יש מעל 50 אלף מכוניות חשמליות. הפסקות החשמל שהיו בשבוע החולף פוגעות גם בהן. בעלי רכבים חשמליים כבר דיווחו על הקושי לטעון אותן בעמדות טעינה ציבוריות. עכשיו, כדי להבין עד כמה הבעיה גדולה, קבלו נתונים. בזמן שבשנת 2021 נעו רק 16 אלף רכבים חשמליים בארץ, שנה לאחר מכן כבר יותר מהכפלנו. ושימו לב לנתון שקיבלנו רק לפני כמה ימים, בחמשת החודשים הראשונים של 2023 עלו עוד 24 אלף מכוניות חשמליות על הכביש. תעשו כפול שניים להמשך השנה הזאת, וזאת עלייה מאוד מאוד מרשימה בענף הרכב החשמלי בישראל. אבל הבשורה הענקית לאנרגיה ירוקה הופכת לכללה של הנהגים. הם מתבססים על עמדות טעינה שנמצאות בבתים, במקומות ציבוריים, ופתאום אין בכלל, בגלל הפסקות חשמל. מה עוזרת נסיעה שקטה, מסכי ענק ברכב וחוויית נהיגה אם לוחצים סטארט ואי אפשר לזוז לשום מקום? אבל זה לא רק שוק המכוניות הפרטיות, החשמליות, שנמצא פה בסכנה. אם אין חשמל, תראו, משרד התחבורה הכריז בעבר שעד 2026 תיפסק רכישת אוטובוסים שמונעים על דיזל. התוכנית היא שעד שנת 2035 כמעט ולא ייסעו בישראל אוטובוסים שהם לא חשמליים. כבר היום יש מאות אוטובוסים שמונעים על ידי חשמל. במצב כזה, אם מפסיקים את הזרם, אי אפשר אפילו לבנות על תחבץ, תתחילו ללכת ברגל. להפסקת החשמל של השבוע האחרון עלולות להיות השלכות מרחיקות לכת על ההחלטה של מי שנמצא בצום הדרכים. האם לרכוש רכב חשמלי וסביבתי או מכונית מזהמת על דלק. אבל אם מדינת ישראל לא מסוגלת לדאוג לנו, אני אומרת לכם שהגענו למצב של אין ברירה, וכל התכנון של מדינת ישראל ירוקה עלול ללכת לפח. ואם כבר רכבים, האם זה הפיתוח שישים סוף לפקקים? השבוע נערך כאן ניסוי מיוחד במונית מהאוויר. כן, רכב שיקח אתכם ממקום למקום, בלי להתעקע בפקק. אז עוד כמה זמן זה יקרה, ומה קורה בעולם? הנה הכתבה של יונתן אוחיון.
נהגי ישראל מבלים שעות בפקקים בכבישי הארץ והמצב רק הולך ומחריף. אז האם בקרוב תבוא הבשורה שתשים לזה סוף? השבוע נערכו לראשונה בשמי ישראל טיסות ניסוי ברחפנים חשמליים אוטונומיים המיועדים לשני מטענים כבדים וגם להטיס נוסעים ממקום למקום. הצלחנו להקים מערך להטסת כלים אוטונומיים בלתי מאוישים לאוויר. המטרה, הורדה והפחתת הגודש. מדובר במיזם חדש, אותו מובילים משרד התחבורה, רשות החדשנות, נתיבי איילון ורשות התעופה האזרחית, ומושקעים בו עשרות מיליוני שקלים. הכלים החדשים יכולים לשאת בין 220 ל-250 קילוגרמים ולטוס עד 160 קילומטרים. היום המיזם הזה עולה מדרגה, אנחנו מתחילים להתנסות עם רחפנים שיכולים לשאת משקלים של מאות קילוגרמים ויכולים לטוס לעשרות קילומטרים. כלומר, אנחנו מדברים על עליית מדרגה רצינית שבה אפילו אנשים יוכלו להשתמש במוניות אוויר. אמנם כאן בישראל מדובר בפיתוח חדש, אבל בעולם כבר עובדים במרץ על השלב הבא. לקראת המשחקים האולימפיים בפריז בקיץ 2024, הודיעו המארגנים כי בכוונתם לבצע פיילוט ראשון מסוגו במהלך המשחקים. גם בארצות הברית חברות התעופה כבר עובדות במרץ, ואפילו בדובאי הכריזו כי ישיקו בעיר שירות של מוניות מעופפות. A great milestone for us and for the industry as a whole. Dubai is, as it is with many forms of technology, an absolute leader, and it's going to be one of the first markets, probably the first market anywhere in the world. Plan is to have everything up and running by 2026. So it's a journey of 3 years from now until we see those first publicly available flying taxis in Dubai. ועדיין, למרות הבשורות, מדובר בפיתוח שנמצא בראשית דרכו. ומצד שני, העתיד שבו כבר לא נעמוד בפקקים מתקרב, כשהכבישים עמוסים, השמיים הם הגבול. בועת מטבעות הקריפטו ממשיכה להתפוצץ. רשות ניירות הערך האמריקנית הגישה אתמול תביעת ענק נגד בייננס, זירת הקריפטו הגדולה ביותר בעולם, ונגד הבעלים שלה. שלום לנתן גוטמן בארצות הברית. שלום, כן, לא רק אגב נגד בייננס, אלא גם נגד קוינבייס, עוד חברה ענקית בתחום הקריפטו, כאשר בעצם מה שה-SEC, הרשות לניירות ערך, מנסה לעשות, זה להסדיר תחום שהוא לא מוסדר כרגע בכלל. הם אומרים לחברות האלה, החברות הענקיות האלה, אומרים, תראו, אתם לא יכולים פשוט לסחור פה במטבעות קריפטו, להשתמש בכספים האלה, להעביר אותם, להשקיע בהם, בלי שתרשמו כבורסה. אתם הרי מנהלים כאן פעילות שצריכה להיות תחת פיקוח. יש הסדרה מסודרת של הממשלה האמריקאית בעניין הזה. וזה אפילו יותר מזה. ואם אתם לא עושים את זה, אנחנו נתבע אתכם. וזה אפילו יותר מזה, מדברים על זה שהשמה היא ממש סיכון כספי. לקוחות, הם אומרים, אתם מסכנים את הכספים שנותנים לכם. כן, בדיוק. זו בתביעה, אגב, נגד בייננס. הם אומרים, אתם לוקחים מהכספים האלה, מעבירים אותם אחר כך להשקעות פרטיות, משחקים עם הכסף הזה, המשקיעים עלולים לאבד את הכסף שלהם. וזה כמובן חלק מזה גם כן מהמסקנות שמסיקים אחרי הקריסה של FTX, על איך שבאמת אנשים עלולים לאבד המון המון כסף בגלל הדברים האלה שלא נמצאים תחת הסדרה. אומרות החברות האלה, אגב, בתשובה שלהם, אומרות, תראו, אין חוקים מסודרים. אנחנו שטח פרוץ, תגידו לנו מה לעשות ואנחנו אולי נענה לזה, אנחנו פועלים כפי שאנחנו יודעים במציאות הזאת. היה ספק שיש כאן פעילות מסודרת ומאורגנת של הממשלה האמריקנית, של ה-SEC, כדי להתחיל ולארגן את השוק הזה, וכמובן התוצאה בינתיים היא נפילה בערך של מטבעות הקריפטו. נתן גוטמן, תודה רבה לך. תודה. הבינה המלאכותית הגיעה לכמעט כל תחום בחיינו, אבל דבר אחד היא עדיין לא מצליחה לעשות, את מטלות הבית. צוות כאן בדיגיטל בדק, האם לא הגיע הזמן שהפיתוח שעומד להפוך את העולם, לא יקפל לנו גם את הכביסה? הנה. כביסה, בואו נודה, מידע על המצב שלנו בחיים. אם יש לך קצת כביסה, כנראה את חיה לבד. אם אין לך בכלל מכונת כביסה, את כנראה חיה אצל ההורים. אם יש לך מלא כביסה, כנראה ילדים כבר גמרו לך לחיים. ומילא כבר הפרדת צבעוני ולבן, כבר חיבס, כבר ייבש, כבר לקחת לסלון, כבר קיפלת, הכל מתוקתק. איפה הסיוע שלנו בכביסות? להחזיר לארון. למה? כי פני הארון, כי פני החיים. ופני החיים, כי פני... השנה היא 2023, הבינה המלאכותית הולכת לכבוש את העולם, היא כבר יודעת לכתוב חוזים, לקודד קודים, לתכנת בתים, ואולי אפילו לכתוב לי את הטקסט הזה. אבל בדבר אחד היא לא מוכנה לגעת, כתמי קורקום. בטיפול הזה אנחנו חייבים להיות אנושיים לגמרי, כי מה? כביסות זה הדבר הזה שפוגש אותנו כל הזמן, אם הלא נקי, אם הלא מסודר, ובעיקר אם הלא נגמר.
יש הרבה שיטות לסדר, למשל מרי קונדו שאומרת שבשביל שיהיה לך בית מסודר, את צריכה להיפטר מחפצים מיותרים. אז מה היא אומרת? תקחי בגד, תסתכלי עליו, תחושי אותו, ותגידי, זה משמח אותי או שזה לא משמח אותי? מה שמשמח אותי זה שמישהו אחר יקפל אותך. אם אתם מזדהים בטירוף עם הסרטון הזה, אומרים, וואי, גם לנו קשה, כביסות, עניינים, זה לא נגמר, אבל אתם רווקים, תזהרו ממני. נסו אתם כל יום להפריד גרביונס מתחתונים וגרביים מגרביונים, זה פשוט לא נגמר הסיוט הזה. תכלס, באתי היום לאולפן עם חליפה מכובדת כדי להזכיר, יש לנו קריירות, אנחנו מכובדות, אנחנו עושות דברים, אבל אנחנו לא מסוגלים לשכוח. מאין באנו? אולי נחזור בסוף היום, לערימות של כביסה. והכל תכלס מתרכז בשטח כינוס מרכזי אחד בסלון בערימה עצומה, שמסתכלת עליי במבט רושף ולוחשת, Winter is coming. ואפרופו ווינטר, הכביסה אף פעם לא מתייבשת בווינטר. ויש את הימים האלה שכולי הודעת, יעילה, מכניסה מכונה, אחרי מכונה, אחרי מכונה, מרוב יעילות, אני אפילו מתחילה להמציא מכונות. מה רע לשלב בין שטיחון לבת יצמררי לבין סוודר עדין? ככה זה הכל, זה תוכנית צבר. ואני מה זה מבסוטית מעצמי, איזה יופי, הכל טיק-טק. מה הבעיה? שמרוב אובר מוטיבציה, אז את דוחפת יותר מדי דברים לכביסה, ואז את מגלה, לצערך אמר, שהחולצה לא חולצה מהלכלוך. ומה נאמר על הגרביים הרווקות? את זוכרת את הפעם האחרונה שראית אותו? ואני נידונתי לחיי נצח של הפיכת גרביונס עם לון חולצות. מאמלנת? אני מאמלנת, כן, אנחנו שנים מאמלנים מהבית. גרב, אל תפחדי. את שומעת אותי? את יודעת, אני מה זה מקנה באנשים מתוקתקים, יודעים באיזה יום הם מכניסים את הלבן, את השחור, את ההרתחה וזה, הכל מתוקתק להם, יודעים מתי נגמר הערימה. אני מקנה בהם נורא, אבל גם קצת לא סומכת עליהם, לדעתי זה רמות מאוד מאוד גבוהות של שליטה וקריפיות. גם שכבר נראה לי שסיימתי הכל, הכל במקום, הכל בארון, הכל מתוקתק, אני מסתכלת בייאוש על הילדים שלי. ויודעת שהם הכביסה שעוד שנייה תגיע חזרה לסלים. אני שואלת את עצמי שוב ושוב, ריבונו של קונסטרוקטה, מתי אני כבר אלמד לחבס את הלב שלי מהמצפון הזה, שאומר לי כל הזמן שזה לא מספיק נקי ומסודר? למה את אומרת שאת לא מתאימה לו? תראי, לך יש נקודות, לא יש נקודות. אותו דבר, אתם מתאימים אותו גודל, אותו זה, הכל בסדר. תראי איזה יופי, מזל טוב, ענבי הגפן וענבי הגפן, דבר נאה, הוא מתקבל, אה? נראה לי שהסיפור הזה מזכיר לכולנו את הכביסה שמחכה אולי לחלקנו אחרי התוכנית. מתכננים רילוקיישן בקרוב, הסיפור הזה הבא בשבילכם. היום מתפרסמת רשימת הערים היקרות ביותר לרילוקיישן, ומי נמצאת שם במקום גבוה למעלה ברשימה היקרה? שלום כתבתנו מיכל רשף, שלום, את מפת. בדקת את זה בשבילנו ואת פה עם התשובה. אני וגם חברת ECA International, חברה שעוזרת ברילוקיישנים, מפרסמת דירוג מדי שנה, והיא מצאה שנחשי טופים... תל אביב. תל אביב, כמובן, תל אביב נמצאת במקום השמיני ברשימת הערים הכי יקרות לרילוקיישן. ניו יורק כצפוי במקום הראשון, נאמר, בשנה שעברה הייתה זאת הונג קונג, אז היא ככה הדיחה אותה מהבכורה, יש גם את ג'נבה בשוויץ, את לונדון, את ציריך, סן פרנסיסקו, תל אביב במקום השמיני, ירדה שני מקומות מהמקום השישי. בשנה שעברה. וטוקיו הייתה יותר יקרה בשנה שעברה. הייתה במקום החמישי, נדמה לי. גם טוקיו ירדה, גם עוד ערים במזרח ירדו, כי האינפלציה שם לא האמירה כמו במדינות מערביות אחרות. יש חריגה בעניין הזה. סינגפור. אם תראי את הרשימה, סינגפור מתברגת עכשיו למקום החמישי, בשנה שעברה הייתה במקום ה-13. זה קורה בגלל מחירי השכירות שם. המדד הזה בודק 207 ערים ב-120 מדינות, כשהוא בודק את מחירי השכירות, מחירי המזון, מחירי השכירות באופן ספציפי בשכונות שבהם מתגוררים אנשים אזרחים זרים, כלומר, הוא עושה איזשהו שקלול של הכל ומגיע לדירוג הזה, ותל אביב באופן, צריך לומר, קצת צפוי, נמצאת. ומה שאולי הפתיע אותי יותר מהכל זה ששוודיה ופריז דווקא הן פחות יקרות. הם לא בעשירייה, אבל אם את רוצה, אם את בכל זאת רוצה לעשות רילוקיישן לאירופה, לאזור לא מאוד יקר, אז את יכולה, בערים הכי נמוכות באירופה, בדירוג הזה, הן סקופיה, מקדוניה וטימישוארה ברומניה. אז הנה אופציה לרילוקיישן. במקום הממש אחרון, 207, קראצ'י בפקיסטן. גם לשם את יכולה לעשות רילוקיישן. אני מאוד מודה לך על ההצעות. תשארי פה בירושלים. אני מאוד מודה לך על ההצעות האלה שלך. תודה רבה, מיכל רשף. טוב, אנחנו נצא עכשיו להפסקה האחרונה, ואחריה, מתגייסים לפתרון. שאול אמסטרדמסקי וצוות כאן חדשות מנסים לענות על השאלה, האם יש מקום לצבא מקצועי? הפסקה קצרה, תכף חוזרים. שלום כוכבה. חווה? ואתה ואלך, כל הפניות לגברת הכוכבת שווית יעברו דרכי. שלום וברכה. מי אדוני? פוקסיאנו, עיסוק אומנים, משפיענים ויוצרי תוכן, בכל הפלטפורמות.
הרי הוא נודיעך, כי מרגע זה, ועד שלא יקבלו כל דרישותינו, הגברת הכוכבת שביט לא תספק לך את הסחורה. לרבות ריבים, בטיחות, טריקים, פאצ'ו וקוצים. והוואנטות. קופה ראשית, מיד אחרי חדשות הערב, בכאן 11 ובכאן בוקס. זכינו בחיי, זכינו. זכיתי ב-14 מיליון. קרה לנו נס, למה שלא נעלה מזה גם? איך אתה עושה דבר כזה מדבר איתי? אני חושבת שאני בהיריון. אתה השתגעת עצמי, אתה לא רואה את זה? שישה אפסים, סדרה חדשה, שלישי, אחרי חדשות הערב, בכאן 11 ובכאן בוקס. משחקי הכיס, בחסות. חדש מסטארקיסט, לנצ'בוקס, לאכול טעים ומאוזן, גם כשאין זמן. קולקציית מעברי התקרה של סטאר, לישון כמו סטאר. קוקר, מים מסוננים, רותחים, קרים ומוגזים. קוקר, הברז שעושה הכל. מי מעניק שירותי ייעוץ השקעות מ-50 אלף שקלים? מי? הבינלאומי. הנהלת של עתידים עושה מאמץ גדול לחבר בין החברות. פארק עתידים, תל אביב. נדלן זה אנגלו-סקסון. הגעתם למקום הנכון. אנגלו-סקסון. אמא שלי משפצת את חדר האמבט. אוללה, איזה יופי, ממש כמו בספה. אבל בספה הזה היא עלולה להחליק, בגלל מרצפות שלא נבדקו במכון התקנים. לרוב מוחלט מהישראלים חשוב שיהיה אישור מכון התקנים למכשירי חשמל, מוצרים לילדים, חומרי ניקוי ואביזרים לבית. אז בשביל השקט שלכם, לפני שאתם קונים, חפשו את האישור של מכון התקנים. הולכים על בטוח, מכון התקנים. חזרנו. צבא מקצועי, צמד המילים האלה בקרב הרבה מאוד גולשים ברשתות החברתיות, הוא פתרון פופולרי לסוגיית גיוס החרדים. שאול אמסטרדמסקי וצוות כאן חדשות בדיגיטל פגשו את אופר שלח, שהוא חקר את הנושא במשך עשרות שנים, ומזהיר מההשלכות הביטחוניות של הפתרון הזה. הנה. גיוס החובה במדינת ישראל נמצא בסכנת התפרקות, בין השאר גם בגלל חקיקה שהקואליציה הזאת רוצה להעביר, ובגלל המשבר החברתי שקורה עכשיו, ובגלל שצהל ומערכת הביטחון לא טיפלו נכון בבעיה הזאת עד עכשיו, שאנחנו נקרוס לתוך צבא מקצועי ולא נגיע לשם בתהליך. זה מה שרציתי להגיד, זה קורה לבד. אם נלך על תרחיש עסקים כרגיל שלא נעשה כלום, אנחנו נלך לאזור הזה. אנחנו נקרוס לתוך קריסת מודל צבאה. ככל שהסיפור הזה של חוק הגיוס והחרדים הולך ומסתבך, יותר ויותר אנשים אומרים לעצמם, יאללה, די, לא צריך גיוס חובה. בואו להפוך את הצבא לצבא מקצועי, זה יפתור את כל הבעיות. זה גם יהיה יותר זול, גם יותר טוב, וגם לא תהיה את הבעיה עם החרדים. העניין הוא שלא בטוח שזה נכון. אז הלכתי לדבר עם הבן אדם שחוקר את זה כבר עשרות שנים, ומבין בזה כנראה יותר מכל אחד אחר בישראל. אופר שלח, שלום. שלום, שלום. צבא מקצועי. זה טוב או לא? צבא מקצועי יכול להיות טוב, הוא לא טוב למדינת ישראל. זאת אומרת, צבא שכירים מתנדבים, שאומר, אנחנו מגייסים כמו בשוק העבודה. ולכן, צעירים וצעירות, בשכבות שאולי יש להן אפילו התנגדות פוליטית למה שהממשלה עושה וכן הלאה, פשוט לא התגייסו. זה אומר שהצבא, שצהל, במספרים שהוא זקוק להם ובאיכויות שהוא זקוק להם, או שיעלה לו המון כסף, כדי לגייס את מה שהוא צריך, או שהוא פשוט לא יצליח לגייס את. כלומר, אתה אומר, הסיבה המרכזית שבגללה אנחנו לא יכולים לעבור למודל של צבא מקצועי, זה בגלל שיש לנו שכבות באוכלוסייה, שאנחנו חייבים שהם ישבו בתפקידים מאוד מאוד ספציפיים בצהל, שלא משנה כמה נשלם להם, אם זה לא חובה, הם לא באים? לא, אני אומר שהתחליף להם, וזה מה שקורה בכל המדינות, יהיה אנשים שהקישורים הבסיסיים שלהם הם פחותים, ולכן להביא אותם לרמה הנדרשת, זה פשוט יעלה הרבה יותר ויקח יותר זמן. הדבר שמרשים מפקדים זרים שבאים לראות את צהל, הוא אנשים צעירים, גברים ונשים צעירים, שממלאים תפקידים שאצלם ממלא אותם נגד,
שהכשירו אותו 10 שנים לתפקיד, וזה בגלל האיכויות שלהם, ובגלל שצהל היה יכול למיין אותם לתפקיד, במקום לקחת מה ששוק העבודה נותן לו, ואז להתחיל להכשיר את זה. כלומר, בשורה התחתונה אתה אומר, אפשר לעשות צבא מקצועי, אבל הוא יהיה פחות טוב ביטחונית, והוא יעלה לנו יותר. איך אתה מסביר את זה שבכל זאת כל שנה, יותר ויותר ישראלים חושבים שכן, צריך לעשות צבא מקצועי? אני מסביר את זה בזה ששיעור המתגייסים מבין המועמדים לשירות ביטחון קטן, ומחוסר סביעות הרצון שלהם ממה שהם רואים מצהל כארגון. טענות הנגד הן שזה לא נכון שרק העניים הולכים לצבא מקצועי. כי אם אתה בונה את רף הכניסה נכון, ויש איזושהי נורמה חברתית שזה תפקיד טוב, ואתה גם מתגמל כמו שצריך, אז אתה יכול לקבל גם אנשים איכותיים, אם אתה משלם להם כסף ולא מכריח אותם לבוא. 100%, רק אני אומר, יש מספיק צבאות מקצועיים בעולם, אגב, חלקם ברמה מאוד גבוהה. הצבא האמריקאי ברמה גבוהה, הצבא הבריטי ברמה גבוהה. בכל פעם שהמדינות האלה נדרשו לצבא שהוא דומה למה שאנחנו צריכים מצהל, גם הן עברו לגיוס חובה, ואגב, יש מדינות היום בעולם, למשל, שוודיה ופינלנד, ומדינות אחרות שמחזירות את גיוס החובה בגלל ההשתנות של התנאים, למשל, אחרי מלחמת רוסיה-אוקראינה. כשאומרים לי צבא מקצועי, אני חושב על יחידות כמו הימ"מ, נגיד, כן. בסדר? יחידה מאוד מקצועית, מאוד מיומנת, מאוד קטלנית, מאוד אפקטיבית, שלוקחים אותה עוד ועוד לכל מיני פעולות. ובו זה אנשים שזו הקריירה שלהם, אנשים מבוגרים. את המודל הזה אי אפשר להכיל על הרבה יחידות מתוך צהל? אתה לא יכול להכיל אותו על אוגדות שריון? זאת אומרת, אתה יכול. רק זה יעלה לך הרבה. יש מסלול לסיירת מטכ"ל, שייטת ו-6-9, שהוא מסלול של 8 שנים עם לימודים. זה ממש צבא מקצועי. רק זה למספר קטן, ואגב, זה נועד גם להקטין את מספר האנשים שם, כי ברגע שבן אדם משרת יותר, אתה צריך פחות אנשים, זה ברור. זה לא נכון לצהל הגדול. בוא נדבר על המודל שלך. המודל שלך, אם הבנתי אותו נכון, בא ואומר ככה. כולם משרתים, פשוט לא בהכרח בצהל. השירות קצר יותר, הוא 2 שנים, וצהל הוא זה שבוחר את האנשים שהוא רוצה, נכון? אמת. מערכת הביטחון, קודם כל תהיה לה פרוגטיבה להחליט שאתה או אני הולכים לצבא ולא לשירות החליפי, אוקיי? ובשביל זה צריך לקבוע את גודלו של הצבא. בתוך השירות הצבאי, על פי המיון שיקבע ועל פי תפקידים שיאושרו מראש, חייל קרבי, למשל, או טכנולוג, ישרת מראש תקופה יותר ארוכה, 2-3 שנים, ותקופת האקסטרה שלו תהיה בתגמול מוגבר. יופי. וכל היתר הולכים לאן? הולכים לשירות שאני קורא לו אזרחי ביטחוני. שזה לא שירות לאומי. זה לא שירות לאומי. קודם כל, השירות הלאומי היום, בואו נזכור, כמו כל דבר בישראל, השירות הלאומי הנוכחי הוא קומבינה שהומצאה בגלל התנגדות הרבנים הראשיים לשירות בנות בצהל. אוקיי. ואחר כך נכנסו לתוכה כל מיני דברים אחרים, כולל דברים שהם לגמרי בתוך מה שאני אומר, וכולל דברים שהם בשוק האזרחי. אני מתנגד לדברים בשוק האזרחי על 2 טעמים. טעם אחד הוא בעיניי ערכי, שעליו אפשר להתווכח. אני חושב שמדינה רשאית לגייס אנשים בכפייה למטרות ביטחוניות בלבד. והמטרות האחרות הן לא שהן לא חשובות בעיניי, אבל הן בעולם האזרחי. ובו מתקיים עוד דבר שהוא הדבר השני, והוא שאם יהיה לשם שירות חובה, לא משנה איך יקראו לו, הוא פוגע באנשים הכי חלשים, בבריאות, ברווחה ובחינוך וכן הלאה. אם כבר העלית את העניין של החרדים, אתה חושב שמודל כזה החרדים יוכלו לקבל? כי במודל שאתה מציע, יכול שצהל יגייס חלק מהם. זה יהפוך, ובעיניי בצדק יהפוך, חלק מהפעילות שמתקיימת במגזר החרדי כבר היום, לפעילות שהיא במסגרת השירות. זקה זה בעיניי שירות. כן, זה נשמע כמעט מקברי מה שאני אומר, אבל בתרחישים מסוימים יהיה לנו צורך גדול בזקה, או בחילוץ והצלה, במלחמה על העורף הישראלי. אני לא רוצה לנוע, אני מציאותי בעניין הזה. כן, מי שחושב שבסופו של איזשהו תהליך, פונוביץ' בגור ילבשו מדים, לא יהיה. מי שחושב שאפשר לשכך במעט את מלחמת הזהויות הישראלית, ואת הביטוי שלה, דרך סוגיית הגיוף, אני חושב שיש בזה, יכול להיות בזה פתאום. אופיר, תודה רבה. תודה לך. בהצלחה שלנו. עד כאן משחקי הכיס להיום. אפשר למצוא אותנו גם ביוטיוב, בפייסבוק וביישומון קאנבוקס לטלוויזיות חכמות. ורק נזכיר לכם שמחר
ערב שידורי מיוחד לרגל חצי גמר המונדיאליטו. בשעה 7 היה לחסון, ב5-8 כותרות חדשות הערב, וב8:30 הרגע הגדול. ישראל מול אורוגוואי, בשידור חי בכאן 11. ועכשיו, מהדורת 5 עם אורי ושרון.